שבוע טוב, יהודים יקרים. בסוף שבוע שעבר, עם ישראל התבשר, בשמועות לא כל כך נעימות, שכלי טייס בלתי מאויש מתימן, חדר לליבה של תל אביב, וגרם למותו של אדם אחד וכמה פצועים. מאותו רגע התחילה אי ודאות רבה אצל רבים רבים. תחושות של פחד ותחושות של ספקנות. הייתכן שבמדינה מתקדמת כמו מדינת ישראל יכול כלי טייס כזה להגיע באמצע הלילה בלי שיזוהה על ידי מערכות מקם, המערכות המתקדמות של מדינת ישראל? איפה אנחנו נמצאים? מי אחראי על המחדל, על ההפקרות? יהודים יקרים, אנחנו נענה במסר שזכינו לשמוע מרבינו הקדוש רבי דוב הכהן. לפני כ-100 שנה חי בעיירה כלם במדינת ליטא צדיק גדול ונשגב בגדולי בעלי המוסר. קראו לו הסבא מכלם. תלמידים שלו כל כך הרגישו אהבה אליו, הם כינו אותו בשם הסבא מכלם. הסבא דאג לכל צורכיהם הרוחניים והגשמיים והיה מטפח אותם לגדול גדולי תורה ומוסר בעם ישראל. כשפרצה מלחמת העולם הראשונה נאלצו כל בני הישיבה לעלות על רכבת ולמלט מכיוון החזית, לברוח מהחזית. כמובן שבחור הישיבה תמיד הם השעיר לעזאזל, בפרט אז שלא היה להם לא תעודות ולא דרכונים ולא כל מה שצריך, כל מה שנדרש. ישבו הבחורים ברכבת ורעדו מפחד. מה יהיה אם יעלה באחת התחנות חייל או מישהו מהצבא הרוסי ויתפוס אותם ככה בלי תעודות? ועת אשר הם יגורו הגיע. באחת התחנות נכנס לפתע קצין רוסי חמור סבר עם דרגות בכל הכיוונים, כולו מלא ביתורי צבא, והתחיל להתקדם לכיוון קבוצת הבחורים ובראשם הסבא. הבחורים נכנסו לפחד בלתי יתואר, קפאו על מקומם, אבל הסבא ברוגע וביישוב הדת ניגש אליו ושאל אותו: אדוני היקר, איכן ניתן לקנות כוס גזוז כאן בסביבה? כמובן שאותו קצין התבלבל ולא ידע מה לענות, הסתובב על הכיבב וחזר להם איפה שהגיע. שאלו את הסבא: איך היה לך את הרוגע הנפשי והיישוב הדת לגשת לקצין ולשאול אותו כזאת שאלה מטריסה? הוא אמור להיות קצין מכובד ונעלה, אתה שואל אותו איפה אפשר להשיג גזוז? אמר הסבא: כשאני ראיתי את הפחד שנפל לבחורים, הייתי חייב לחדד אצלם בתוך הלב, הכל בהשגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה להניש רחמנא ליצלן, הוא לא צריך לא קצין ולא חייל, הוא יכול להניש בדרגים הכי פשוטים. וכשהוא רוצה להגן, לא מפחד משום דבר. גם הדרגים הכי גבוהים בצבא, הדרגים הכי בכירים בצבא, העוין, אין פחד ואין מורא כשהקדוש ברוך הוא איתנו. ממילא אנחנו לומדים גם כאן. אנשים שואלים, היכן כיפת הברזל, היכן המקמים, היכן שום דבר. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להגן, הוא לא צריך את כל האמצעים האלה, את כל האביזרים הללו. שצדקיה המלך יהודה הקיפו את ירושלים, חילות סנחריב, הוא פתח את החלון וראה את הכמויות של החיילים, עשרות ומאות אלפים הגיעו מכל הכיוונים, הוא קיבל פרק ברכיים, אמר הקדוש ברוך הוא, אין לי סיכוי נגדם, אני עולה למיטה לישון ואתה תעשה את המלחמה. והקדוש ברוך הוא הפיל את כולם כבגרים מתים. גם אנחנו, אם אנחנו נאמין בכוח זה, במדינה כזאת, במקום אחר, הכל יכול להתמוסס. אנחנו צריכים למסור את האמונה ואת הביטחון רק בקדוש ברוך הוא לבדו, וזו ההצלה של עם ישראל. כי כשבוטחים בקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הנפש החיים, כשבן אדם מאמין באמונה שלמה שרק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יכול להגן עליו ואין שום כוח אחר בעולם שיכול להשפיע, אז הוא באמת מקבל את ההגנה והמעטפת הכי חזקה, ואף אחד לא יכול להרע לו. בדוק ומנוסה, חזק וברוך.